תכירו, זה ברנדון, תלמיד חדש בכיתה, הוא עולה חדש, אני מבקשת לקבל אותו יפה ובשמחה. בוא תשב פה. שמנו לב שאתה ברנדון, וואו. אוקיי, עכשיו אני רוצה שכולם יהיו בשקט ואנחנו נתחיל בשיעור. כולם בסך הכל בני אדם, הזמן על הכדור פה זמני, ואם לא אנסה להבין מי אתה, אז איך אני אדע מי אני? מרוב כל השקרים אני הלכתי לחפש את עצמי. הייתה כבשה מגר, זה מה שאתה. אני לא יודע לקרוא. לא לנמיביה. כבשה בית לך זה ניגריה, לא פה, אחי. צוחקים על כושי. הידיים שלי לא הכל מנהלה, כי אם לא נקבל אחד את השני, גם היושב למעלה לא יצילנו מידינו. לא הכל מנהלה, כי אם לא נקבל אחד את השני, גם היושב למעלה לא יצילנו מידינו. ניכנע לחשכת הדעות הקדומות, I&I, קיבוץ גלויות, או ג'ונגל מפוצץ בין החשים והראיות. אני חי בין אלו שאיבדו את התקוות לבין אלו שאיבדו את הראש. הלוואי נמצא טיפת חמלה לאלו שסובלים כי לא נעים להם לדרוש. לא הכל מנהלה, כי אם לא נקבל אחד את השני, גם היושב למעלה לא יצילנו מידינו. לא הכל מנהלה, כי אם לא נקבל אחד את השני, גם היושב למעלה לא יצילנו מידינו.